זהו סיפורה של חבורת הזבל, שהביאה על כולנו אסון ואבל. בראש החבורה, ביבי שעומד למשפט. תחליטו אתם אם הוא תמים או מושחת. שקט בבית המשפט. התביעה בבקשה, נא להקריא את כתב האישום. נגד הנאשם עומדים ותלויים מספר תיקים, 1 על שוחד ו3 על הפרת אמונים. על פי החשד, ביבי ניסה להשתלט על וואלה, שיחד עיתונאים, קיבל טובות הנאה מאנשי עסקים. הנאשם, כך על פי כתב האישום, מעל בכספי ציבור, ולא היה מוטרד כשנתן לבזק הטבות של 2 מיליארד. ובמשפט הוא טוען שלא ידע על מה הוא חותם. גם אם ראש ממשלה חותמת גומי, הוא עדיין אדם אשם. התביעה, נא להמשיך, לפני שמכונת הרעל של ביבי גם אותך תכפיש. כבוד השופט, בוא לא נתעסק בזוטות. הנאשם חשוד גם בפרשת הצוללות, כשאישר כמובן בניגוד להמלצות כ-12 מיליארד לצוללות מיותרות. סיכן את ביטחון המדינה לדורי דורות, כשאישר להעביר למצרים צוללות גרעיניות. משפחתו ממש במקרה קיבלה מאות מיליונים של עמלות. כבוד השופט, מרשי אינו מודה בעובדות, ובעיקר לא בפרשת הצוללות. ברצוני לציין שמשפחתו של ביבי נדפקה קשות, שקיבלה רק חלק ממאות מיליונים של עמלות. ויש, כבוד השופט, גם נסיבות מקלות. כפי שאציג בפני השופטים, המניעים אינם פשוטים. הגורל הניח לפתחם של 2 אחים דילמת חטופים. אח אחד, יוני, הקריב את חייו למען המולדת שאהב. ביבי מקריב את המולדת בגלל משפט חייו. יוני את החטופים באנטבה שחרר והחזיר, וביבי, כדי להישאר בשלטון, את החטופים בעזה מפקיר. מעבר לנאמר, יש כאן שאלות קשות. מה עם המשבר הכלכלי? המחירים שממשיכים לעלות? זוגות צעירים יכולים רק לחלום על דירות, והממשלה בראשותך ממשיכה לפלג ולשסות. תחת הנהגתך מיליארדים רבים זורמים לישיבות, יעמוד הנאשם וישיב על השאלות. כבוד השופט, אינני מודה בעובדות. האחרים אשמים, הם גורמים לנו צרות. הצבא, השב"כ, שופטים ופרקליטות, יועצים משפטיים, כתבי חדשות. שומרי הסף לא נותנים לנו לחיות, ולכן את הדמוקרטיה צריך לשנות. את ציבור המפגינים נרדוף ונמחץ, עם טרקטור D9 נעלה על בג"ץ. וכדי להתחמק ממשפט, הוא היה חייב לזכות בבחירות, ולכן יצא ביבי בהמון הצהרות. אני הוא מר ביטחון, אינני אשם באסון המירון. בזכות מזוודות הכסף שנתתי לחמאס, תושבי העוטף יכולים בשקט לישון. תחת ממשלתי יותר לא יהיה פשע ברחובות, הוריד מחירים, אחלק פה דירות. ואחרי שנבחר, מיד הגדיל ביבי את תקציב הישיבות. ב-29 לדצמבר שנת 2022 הקימו ממשלה
ובה שרים 32. הממשלה הגדולה בתולדות ישראל כל כך נשחטת שילכו לעזאזל. הקמנו ממשלת ימין על מלא מלא. מלא אסונות, מלא שחיתויות, מלא החלטות ממשלה מופקרות. לזוגות צעירים אין דירות, אבל מלא פשע משתולל ברחובות. מלא נרצחים, מלא חטופים, מלא פצועים וחיילים הרוגים, מלא יישובים נטושים חרבים, למעלה מ100,000 עקורים. מלא משרדי ממשלה מיותרים, מלא שרים חלולים וטיפשים. לכל החלטה את היד מרימים גם במחיר של אובדן חטופים. וביבי, שרוצה את הדמוקרטיה לדרוס ולגרום נזקים, ממנה בכל משרד את האדם שהכי לא מתאים. בראש משרד המשפטים עומד הדיקטטור יריב לוין. בן גביר, עבריין מורשע, אחראי על שוטרים. וכמו שהחתול שומר על השמנת בסיפורים, גפני, נציג הישיבות והמשתמטים, הוא יושב ראש ועדת הכספים. מעולם לא הייתה פה כזאת חלטורה. בוועדת חוקה, חוק ומשפט, שמחה רוטמן מקדם דיקטטורה. מירי רגב, המסיתה הלאומית, אחראית על טקסים, מחלקת ג'ובים, ממנה חברי ליכוד אפסים. גולדקנופ, שר הבינוי, בונה בתים בעיקר לחרדים. דודי אמסלם, הקשיבו היטב, במשרד לשיתוף פעולה. בשיתוף פעולה עם מירי, מסית ומלבה שנאה. נגד עיתונאים, מפגינים, טייסים ושופטים, אשכנזים עם שעון רולקס או סתם שמאלנים, משרתי מילואים, משפחות חטופים, כולם יעד לגיטימי להסתה וגידופים. סמוטריץ' באוצר ואיתמר הממורמר מפקירים חטופים ועולים אל ההר. ושלמה קרעי, שר התקשורת, פועל נגד עיתונאים כדי שלא תהיה פה ביקורת. דרעי, סמוטריץ', גולדקנופ וגפני, עלק יהודים, שכחו מזמן ממצוות פדיון שבויים. על חוק ההשתמטות הם מוכנים ללכת לבחירות, אבל את החטופים הם מפקירים במנהרות, ולראש חבורת הזבל ממש לא אכפת. העיקר לעצור את המשפט. מרץ 23, נאום שר הביטחון שהזהיר שיהיה פה אסון. אבל לשר הביטחון שמד והתריע, מכתב פיטורין מביבי הגיע. והכבשים של ביבי, כמו תמיד, סותמים את הפה. כשבאוויר מרחפת סכנה גדולה, התכנסה חבורת הזבל לישיבת ממשלה. את הטלפונים השאירו בחוץ כדי למנוע הדלפות, את השכל השאירו בחוץ וארזו בשתי כפיות. כל שר דחף לקדם חוק מושחת אחר, אבל אף אחד מהם לא היה מוכן לוותר. אז ביבי דפק על השולחן וצעק, המשק קורס, המדינה בגירעון, המשפט מתקדם, אני ממש בדיכאון. את המדינה נחריב בשקט ולאט, כי כולנו חייבים לעצור את המשפט. ולמרות שהציבור ישלם ביוקר, את תקציב המדינה נכריע בפוקר. אפילו חבורת הזבל שמתמחה בשחיתויות לא הבחינה בקלפים שעברו לנערי הגבעות. ביבי בהימורים נתן את הטון, ומינה שר ביטחון
חסר ניסיון. כשישראל כץ דחף לבטן עוד קורסון, מירי רגב גנבה מקרי יאסי אלום ודחפה אותו לביבי לתוך התחתון. דודי אמסלם ודוד ביטן, שני הדודאים, הציעו לביבי אתנן. זרוק לנו מלך שישלים לזוגיים, ניתן לך אס טילטן שיצטרף לזה שבמכנסיים. לוין שחשב שניצחונו קרב, זרק לביבי את האס לב. דרי על אוזנו של ביבי לחש, וואלה ביבי, תקשיב לנחש, שלישייה של אסים זה לא מספיק. תמורת חוק ההשתמטות ניתן לך אס פיק. וביבי, עם שני אסים מוחבאים בתחתון ועוד 2 ביד, העביר לישיבות עוד 2 מיליארד. קרי הכריז בקול שהוא ראשון. בן גביר התעצבן ושרף את המועדון. ורגע לפני שביבי הכריז על ניצחון, גפני גנב את תקציב הביטחון! חבורת הזבל קידמה הפיכה שלטונית. לבן גביר הקימו מיליציה פרטית. אויבי המדינה הם המפגינים בכיכרות, אבל החמאס העבירו מזומנים במזוודות. במזומנים שקיבל מביבי במזוודות, סינואר התחמש ובנה מנהרות. ובשמחת תורה, בזמן ההקפות, יישובי העוטף נפגשו והפכו לחורבות. ביום אחד 1,400 נרצחים ונרצחות, עשרות אלפי עקורים ומשפחות הרוסות. בחורות נאנסו, נשרפו תינוקות. במנהרות של עזה 250 חטופים וחטופות. ביבי, ביבי, ביבי. טרור מתגבר מיהודה ושומרון. למעלה מ-800 חיילים הרוגים בעזה ובצפון. יישובי הצפון הפכו לרצועת ביטחון, אבל ביבי הלוזר נסוג מלבנון. והחרדים ממשיכים בהשתמטות והונאה. הם שכחו ש6 מיליון נרצחו בזמן שאלוהים נמנם בשואה. בזמן שמכבידים את העול על משרתי המילואים, ביבי מקדם את חוק ההשתמטות לחרדים. להקראת פסק הדין יעמוד הנאשם. בכל שנותיי על כס המשפט לא נתקלתי בראש ממשלה כל כך מושחת. מדובר במקרה קשה והזוי על ממשלה שעוסקת בפילוג ושיסוי. המשטרה כבר נפלה ועסוקה בדיכוי. את כל מי שביבי לא אוהב, הממשלה מיד הופכת לאויב. אני פוסק שמדובר בממשלת כישלון. אסון רודף אסון. החמאס נשאר בשלטון והחיזבאללה בלבנון. 1.5 שנה והממשלה עוד לא התחילה אפילו לשקם את הצפון. חבורת הזבל גם לא דואגת ליישובי הדרום. ממשלה שעוסקת בפילוג ושחיתות מקדמת הפיכה שלטונית ואת חוק ההשתמטות, ולחבורת הזבל ממש לא אכפת. העיקר לעצור את המשפט. לדיראון עולם תיזכר חבורת הזבל כממשלה הגרועה ביותר בתולדות ישראל. לכו כבר לעזאזל.